בהפוגה מהאזעקות והטילים, צחי אלון, צעיר בן 26, שהתחתן רק 9 חודשים קודם לכן, נוסע עם משפחתו לצפון, נדבק באמבה אוכלת מוח ומת. 3 שבועות חולפים, ורועי בן 10, שנסע עם הקייטנה בחופש הגדול לפארק, נדבק גם הוא. מדינה שלמה בהיסטריה מטפיל שלא ברור מהיכן הגיע. רועי, אז ילד חייכן, שחקן כדורגל ששרוף על מכבי חיפה, שוכב היום במצב צמח והוריו סועדים אותו. בקיץ האחרון הפארק נפתח מחדש. עכשיו, בפעם הראשונה, אנחנו חושפים את שרשרת המחדלים שהובילו לטרגדיה הכפולה. הדוח שיצא מתחת לרדאר של הציבור והעדות של הבכיר במשרד הבריאות. עוד רגע, תראו כאן את רועי הקטן שאת מצבו היה אפשר למנוע. את המחיר על כך לא שילם איש עד היום. להפך, שומרי הסף בינתיים התקדמו לתפקידים בכירים יותר. האם לחצים פוליטיים, אינטרסים כלכליים והחלטה רפואית בזיזה הובילו לפגיעה בחיי אדם? הנה התחקיר שהכנתי יחד עם פיליפ ריזנפלד צור, הראל נצר סגי ותמר גנון.